סרגתי לו כיפה, הוא עם ספירלות כאלה, ואני עדיין מתלבטת, אני סרגתי עוד אחת, אולי עם 8 כזה, שזה המספר של האינסוף. הוא בא אליי היום בערב הביתה, חשבנו אולי נעשה משהו שהוא לא יגרה אותנו יותר מדי לעשות דברים שאסור לפי הדת. אז קניתי נרות, אבל קניתי בריח הפחות טוב כזה שזה לא יגרה אותו. בבוקר אני אביא לו את הכיפה שסרגתי לו, בתקווה שהוא ייתן לי את הטבעת המיוחלת. בעזרת השם, ישתבח שמו.